בצדה של הר באמצע המכתש, הייתי מנסה לראות כל פרט קטן שסובב סביבי ושנמצא למטה. הייתי מנסה לחשוב על הזמן שבו הייתי במקומות למטה, ולזכור איך ההרגשה להיות במקום הזה, שלמעלה זה נראה כל כך קטן. כנראה שהייתי רוצה לבלות שם את כל היום, ורק שלא תישאר ברירה לרדת חזרה למטה. אני חושבת שהייתי מרגישה מפוחדת, כי אני תמיד צריכה דרך החוצה, דרך מילוט. כשאני על פסגה של הר, אין דרך מילוט מספקת, כי צריך לרדת עד למטה כדי להימלט, והדרך מטה יכולה להיות